מהיום שאנחנו נולדים, סבתא אומרת, העיקר הבריאות, העיקר הבריאות. גם הסבתא פולניה, גם המרוקאית, גם הטוניזאית, כולם אומרים את זה. קואליציה, אופוזיציה, ערבים, מוסלמים, צ'רקסים, דרוזים ויהודים, כולם אומרים את זה. רק במקום אחד לא מעניין הבריאות, כנראה זה בממשלת ישראל. כאן השר הוא שר בפועל. מה עושה שר שאינו בפועל כדי לאפשר לסגן השר בפועל להיות שר בפועל? באמת, מה החידה הזו? אינני מוצא פתרונות לחידה הזו. אתה בטוח שאני לא מפריע לחברי הכנסת? אתה בטוח שאני לא מפריע להם קצת? בכל זאת... אני חושב שהדובר קצת מפריע לכם, לכן אני מבקש ממנו להמניח את הכל, שנספיק לשמוע אתכם טוב. לא, נכון, אולי קצת... נכון, אולי נדבר בשקט. כי אין פה אחד שלא נדבר עם החברים שלו, זה דווקא נכון. את תוכלי לדבר, אני עכשיו בזכות דיבור, לא את. ואולי תרגעי. לא, את מרגיעה אותי, אני יכולת לדבר? אמא תרשמי. כן, יאללה, תרשום. רחל עזריה, האם היא נמצאת? אוקיי, אין בעיה, אין בעיה. הכל בסדר. דודו בום. חבר הכנסת איתן כבל, בבקשה אדוני. אדוני יושב ראש, תן לי לקחת אוויר. אתה בכושר דווקא. כנראה שלא. רק שלא ביחד, זה יכול לגרום לחנק, גם מים, גם אוויר. יש מישהו שישמח. לכל גבול יש תעלול. הצעת צחוק נגמרה, אני מבקש שקט.